פרו-אייג'ינג היא מגמה עולמית שבוחרת בהתבגרות טבעית ובתפיסה שאנחנו יפות, זאת אומרת, אתן יפות, כמו שאנחנו בכל גיל. סמדר גנזי הייתה דוגמנית מצליחה בשנות ה-80, והפיקה תצוגות אופנה בעצמה. והיום היא מובילה תנועת פרו-אייג'ינג בישראל ובעלת סוכנות לדוגמניות בוגרות. סמדר גנזי, בואי תצטרפי אלינו. שלום לך. שלום גם לך. חמוד. בואי, תשבי איתנו, ציפי, עינת. היי. התגעגענו? ממש. עברו רק שבועיים מאז שהצטלמנו ביחד. מה נשמע? קודם כל מברוק על הסוכנות, ומה שלומך? מצוין. איך את נראית טוב? מי שמדבר. אמרו לי לא להגיד, אבל אני כן אגיד. גילוי... תודה. גילוי נאות. כן, מה? סמדר ואני היינו זוג. נכון. בתקופה שאני הייתי בצבא, שבתקופה שאני הייתי בסדיר, אני שירתתי בקשר מודיעין, וסמדר, כשאני הייתי נשאר בתורנות, הייתה מגיעה עם סירים. נכון. אוקיי, והייתה מסדרת לנו את המיטה על שולחנות במשרד, נכון? נכון. איזה יופי. כל מילה. הייתה בינינו אהבה גדולה, ועדיין. עדיין, נכון. סמדר, קודם כל, אני שמח שאת פה, מאוד. אני שמח באופן כללי שאת תודה. בחיים שלי. כן, ציפי. אני ארוסה, אתה לא יודע איזה צביטה של קינה קיבלתי כשאמרת את זה. שמה? שיש לך... סמדר, בואי תספרי לנו בבקשה על הסוכנות בוא'נה, זה המהממת לייט שלך. נייט התוכנית הזאת, נכון. מה יום שישי בצהריים? זה לייט נייט. תחשוב זה לייט נייט לשלישי אתם יודעות בלילה. מה? בין 11 לאחת. את מפתיעה אותי. אני נשואה לחרדים, מה אתה רוצה מה זה, בחיים? סליחה? מה, אני מילקשק? זה לא בן אדם. מה, אני מילקשק? אבל יש כן, משהו אבל חרדים, מה, זה אחרי לייט התוכנית נייט. הזאת אנשים אז צריכים אני להדליק רוצה להבין, נרות. חרדי אין לו חיים? לא נכון. מה לא? נשים חרדיות לא עובדות על אסתטיקה. חיים אחרים. לא, באמת. אמרה וסגרה את ההפך, אנחנו יום שישי היום, יום שישי זה השעות, השעה הזאת היום זה השעה הכי יפה שיש. בואי הברוכה, יום שבת, יום מנוחה, בואי נא, בואי נא, הכל המלכה. בואי תספרו לנו איך הכל התחיל. לפני כ6 שנים התאשפזתי. היו לי שתלים בחזה, פוצץ. 16 שנה לאחר שהשתלתי אותם, התפוצץ בתוך הגוף. התפוצץ שתל אחד, והתחילה לי הסננה של סיליקון. זה היה מאוד מפחיד, עלה לי חום גבוה, 42 מעלות חום, הגעתי לאיכילוב, הגעתי למיון, מיד אשפזו אותי. והרופא אמר, תקשיבי, את כל הגוף שלך דלקת. וקודם כל אנחנו צריכים להוריד את הדלקת, ואחר כך אנחנו ננתח אותך ונוציא, ואם תרצי נכניס בחזרה. אז לקח לי שבוע עם אינפוזיה, עם אנטיביוטיקה, שלא יכולתי כמעט לזוז מהמיטה, ושמה בעצם קיבלתי לקרוא את הספר מיתוס היופי, שכתבה נעמי וולף ב-1992. אני קראתי את הספר בנשימה אחת, לא יכולתי לנשום מרוב שהוא הפיל לי אסימונים בראש, ובעצם הבנתי, פעם ראשונה שהבנתי, שכשאני הייתי דוגמנית בשנות ה-80, דוגמנית מצליחה, הייתי אידיאל היופי. הייתי המשרתת של אידיאל היופי, אבל גם הייתי הקורבן שלו. למה הייתי הקורבן שלו, למה החוויה שלי הייתה חוויה קורבנית? כי התחלתי לשאול את עצמי שאלות, בשביל מה חתכתי את הגוף שלי והכנסתי גוף זר, כימיקלים, סיליקון לתוך הגוף, שיש שאומרים אגב שזה מסרטן. מה היה רע בי? מה לא היה טוב בי? למה לא אהבתי את עצמי עד כדי כך, כדי שאני אצטרך לשכב באופן וולונטרי על שולחן הניתוחים? והבנתי שהייתי נתונה בתוך איזשהו לחץ סביבתי, כי בדיוק זו הייתה תקופה שכל הדוגמניות אז, כמעט כל הדוגמניות מהתקופה שלי שאתה מכיר, כי עבדנו אז ביחד. עשו סיליקון. כולן עשו, אצל אותו רופא כולן, אז היה מין כזה, כמו טרנד כזה, בדיוק. אז גם אני עשיתי, אבל כשאז, לפני 6 שנים, כשהבנתי שאני צריכה להוציא את זה, אז אחרי שבוע הגיע לרופא ואמר לי, תראי, הורדנו לך את הדלקת, מחר אני מנתח אותך, את רוצה להכניס שתלים חדשים? ברור שלא. ברור שלא. אז אמרתי לו, תראה דוקטור, אני סיימתי
להכניס כימיקלים לגוף שלי. גוף זר לא ייכנס אליי לגוף, שום כימיקלים לא ייכנסו אליי לגוף. ושם בעצם היה הזרע, שם היה הזרע שנזרע, שכשיצאתי מבית חולים והחלמתי, נבט המסר של פרו-אייג'ינג. אני רוצה לחזור איתך שנייה לסוכנות, כי באמת הקמת, את יודעת, אנחנו במהלך השנים, במהלך כל 10 שנים האחרונות, בוודאי בכל שבוע אופנה, לי תמיד היה חשוב להביא נשים ולהגדיר מה זה מודל היופי, שמודל יופי הוא לא one type, זאת אומרת, זה לא עכשיו 1.80 מטר, מידה 36, לפעמים אפילו פחות. והתחלתי באמת לחפש נשים בכל גיל, בכל מידה, בכל גובה, וזה תהליך שעברנו, ואז באמת באה סמדר, ועזרה לי מאוד, ועזרה לנו בכל מקרה, ואתה עזרת לי מאוד. באמת לתת, לאפשר, לראות, כי לא היו דוגמניות בגילאים. מבוגרות. מבוגרות, אגב. מותר להגיד את המילה מבוגרת. בסדר, כן. לא היו דוגמניות מבוגרות. אז כשהתחלנו את הדרך הזאת, אז היו אולי אחת או שתיים. אני מזדקנת, אני בת 62. כן, אני מזדקנת, בכיף. אז כשהתחלנו את הדרך, באמת, לא היו לנו דוגמניות כאלה, הייתי צריך להשתמש בכל מיני חברות. את מתבגרת, אני מזדקנת. כמוך. כל אחת מכן צעדה, גם את צעדת. ברור, אני צעדתי אצלך. נכון, כי אז לא היה לנו. כל כך שמחתי. ואז הגיעה סמדר גנזי, והיום כמה מיוצגות יש לך? 40. הרעיון העומד מאחורי הסוכנות זה לא רק סוכנות שבה אני מייצגת דוגמניות בוגרות ומבוגרות, מגיל 40 הכי מבוגרת. אני יכולה לעשות קריירה חדשה עכשיו. מי? אני. בהחלט. אבל רגע, שנייה, יש פה קאץ' קטן, תכף אני רוצה להגיע לקאץ'. הכי צעירה אצלי, המיוצגת שלי בת 40, והכי מבוגרת בת 71. אין כניסה לסוכנות, למזרק ולסכין. כל הדוגמניות שלי הן פרו-אייג'ריות. פרו-אייג'ריות זה אומר שהן בוחרות שום דבר. בהזדקנות, בהתבגרות והזדקנות טבעית, ללא התערבויות פולשניות למטרות הצערה. כי יש פה אג'נדה, יש פה מסר. המטרה של הסוכנות היא להנכיח ייצוגי יופי, להראות במדיה נשים. וגברים. וגברים. יש לי גם קטגוריה, יש לי מחלקה לייצוג גברים, גם בוגרים, מבוגרים. המטרה היא לנרמל מראה של קמטים, להראות שקמטים זה יופי. שקמטים זה לא כיעור, זה לא פגמים שאנחנו צריכות לתקן. שיש בזה יופי ויש בזה עומק. את יודעת שיש סרט? לא, אגב, ציפי, זה לגיטימי. גם אני... גם וגם, זה לא ציפי כל פעם שראה אותי, גם ציפי וגם רפי, אומרים לי, אתה חייב לעשות. לא, אני אומרת לו, אתה עושה קצת... אני לא חייב. קצת באוטוקס, אני לא אמרתי לך שאתה חייב, כי אתה מדהים. הסכמתי ללכת איתך לדוקטור אייל. נכון, לדוקטור אייל, והוא עושה לו את השיניים. הסכמתי ללכת איתך לדוקטור, אבל זה סבבה, אני מבין. אבל טיפה אסתטיקה, זה לא נורא. ראיתם את הסרט בנטפליקס על אייריס? אייריס אפל? כן, שהיא בת 80 פלוס והיא... הייתה. כן, נפטרה כמובן. אבל הדבר הזה, היא עשתה לי כזה כיף בלב. מדהים. כי אמרתי, בוא'נה, הבחורה, בלי, עם כל הקמטים של הלאים הזה, יש איזה משהו שעושה, שמרגיש לך טוב, כי אנחנו באמת מעל גיל 60, לא יעזור כלום. זה משהו שאתה מתחיל להסתכל, ואתה אומר, רגע, ויש לי פה, ויש לי פה. כן, אז בדיוק במקום הזה, אני רוצה להגיד שאני מציעה לנשים, מי שרוצה, מי שבא לה, כשהיא מסתכלת במראה, לא משנה באיזה גיל, כי אנחנו יודעות כולנו, ואנחנו יודעים שהיום הנושא של ההזרקות הוא לא מתחיל בגיל 60, בואו. הוא מתחיל בגיל 16, 17, 18, לכולן פה... כן. מה? בטח. אני יודעת שלכולן יש לך יש בת. הבת שלי לא עשתה כלום. לא, בסדר, אבל ברמת העיקרון אני אומרת, אני כאימא לבת 30, אני פוחדת, אני דואגת, זה כואב לי. כואב לי שבנות בגיל מאוד מאוד צעיר מזריקות, והשאלה היא... אבל למה זה אמור לכאוב לך? אני חושבת שזה נורא אינדיבידואלי. יש כאלה שרוצות לראות יותר לי כאינדיבידואל, רגע, ציפי, לי כאינדיבידואל זה כואב. למה זה כואב לי? כי אני חושבת שהתרבות והמדיה ותעשיית האנטי-אייג'ינג מלמדת אותנו נשים גם צעירות וגם מבוגרות, שקמטים זה לא יפה. קמטים זה אנדר, זה כלום. קמטים זה שטויות. הנפילות. אז הנפילות, כן. הגרביטציה שלוקחת אותנו. אם את יכולה להיראות קצת יותר טוב, מוטי. לא כולם חושבים כמוך, וזה כל כך נושא. אני התחלתי ואמרתי, ציפי, אני מכבד כל דעה של כל אחד וכל עשייה של כל אחד. קודם כל אני קוראת לה גרבי. אז זה בסדר, בוקר טוב, גרבי. אני קוראת לה אז בעיניי להיות אותנטית זה ערך, ולהיות מי שאני בדיוק זה ערך, ולתת למסע החיים שלי, שיראו אותו על הפנים שלי, לסיפור שלי. ושוב, סמדר, אנחנו יודעים לכבד
נכון. דרך של כל אחד. בדיוק ככה, לכן כל אני אחד שיעשה מה כולן פה שמתאים לו. יודעות שאני מכבדת אותן. מה דעתך על עם הפלסטיק? מה את אומרת? סמדר, קודם כל תודה רבה שהגעת, ואנחנו בטח נהיה איתך במהלך השנה. אני בדיוק חשבתי לעבור לסוכנות שלך, אבל אני עושה הזרקות, אז כנראה שלא אתקבל. אז תישארי לידי, וסמדר תישארי איתנו כאן. אתם יודעות שבכל שבוע אנחנו מסיימים עם פרשת השבוע. אגב,